שש דקות, שבע דקות. אם הוא הגיע, אם נסע במהירות הכי גבוהה, 120 קמ"ש מותר לו לנסוע, נסע 120 קמ"ש מתחילתו עד סופו, שש דקות הוא צריך להגיע. והיה והוא הגיע לשם אחרי חמש דקות, הוא מקבל מכתב הביתה, דוח. מה קרה? עברת את המהירות המותרת. רגע, מי אמר לך שעברת את המהירות המותרת? חשבון פשוט. אם התחלת פה וסיימת שם, ובחמש דקות עשית את זה, זה אומר שעזרת מעל 120 קמ"ש. ידעתם, אני כבר מזהיר אתכם. ותדעו. אומרים רבותינו בעלי המוסר, אלול וראש השנה. כשאדם מגיע ליום ראש השנה, סיימת ראש השנה, ישנה מצלמה ראשונה. מצלמים את האדם, מה המצב הרוחני שלו. מתי המצלמה השנייה מגיעה? חודש אלול, סוף השנה. תחילת השנה וסוף השנה, שתי מצלמות. והיה ואדם, הוא נסע במהירות המותרת, שמר על הכללים, שמר על הארוכים, הכל בסדר. מתי מתחילה הבעיה? שהוא החליט טיפה להתפרע, מה שנקרא. הוא נסע מאוד מאוד מהר, עבר על החוקים. מה יעשה אדם שנכנס לכביש 6 ונסע על 180? יש לו פתרון אחד. לפני המצלמה האחרונה, יעצור את הרכב בצד, יכבה את הרכב, יכין לעצמו כוס קפה, וטיפה מה? יישב, יתרווח, ינוח, יחשוב לעצמו כל מיני דברים, יחכה שיעבור 7 דקות, וימשיך קדימה. באותו נמון ככה. אם אדם שמע עצמו והכל היה בסדר מצוין, אז הוא מגיע ראש השנה הכל בסדר. אבל הקדוש ברוך אומר רגע, יש לפעמים שקצת התפרענו, קצת עברנו את המהירות המותרת, קצת עשינו דברים שהם לא הכי... מה עושים? אומר הקדוש ברוך הוא, יש לך הזדמנות. לפני שהגעת למצלמה השנייה לראש השנה הבאה, תעצור חודש אלול. החודש הזה יש לך את ההזדמנות להכין את עצמך לקראת ראש השנה. כשאתה תגיע לראש השנה, אתה תגיע במהירות המותרת, תגיע נקי. וזה בעצם החודש הזה הוא חודש מאוד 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 קריטי. אמרתי להם בשבת, יש משנה במסכת כתובות, שאומרת שאישה הייתה מתחתנת בזמנה, כמה זמן הם נותנים לה להתרגל לחתונה? שנה שלמה. המשנה אומרת, נותנים לה בתולה 12 חודש. אישה בתולה רוצה להתחתן, נותנים לה 12 חודש להתרגל לחתונה. רותינו אומרים, מה זה נותנים לה בתולה 12 חודש? דרך הרמז, כל חודש וחודש וחודשי השנה, יש לו מזל. מה המזל של חודש אלול? בתולה. אומרים רבותינו, כמה חודשים תלויים בחודש אלול? נותנים לבתולה, לחודש אלול שמזלו בתולה, 12 חודש. כוונה, כל ה-12 חודש של השנה הבאה, במה הם תלויים? איך אתה עבדת בחודש הזה? אם בחודש הזה הכל היה טוב, אתה עבדת קשה, התפללת, סליחות, תשובה, מעטים טובים, זדקות, אתה יכול למוח שנה שלמה. אבל אם חדש לנו להפך, אז אתה תפסת את ההזדמנות. יש לנו הזדמנות. תראו, ראינו שהמספר הזה, אנחנו מתחילים בחודש אלול, סופרים בעצם חודש שלם עד ראש השנה, ועוד 10 ימים נעשרת ימי שבועה על יום הכיפורים. סך הכל, 40 יום. מה הסיבה של אותם 40 יום? כשרבנו עליו השלום, כאשר עם ישראל חטוא בחטא מעשה העגל, ביום י"ז בתמוז, ירד למטה, ראה את עם ישראל וירא את העגל ומחולות, כלומר, עשה לקחת את הרוחות ושבר אותה. אחר מכן, מה עשה משה רבינו? החליט שהוא עולה עוד פעם המרום, ועל עוד פעם ירד. עלה בי"ז בתמוז, וירד בכ"ט באב. ואחרי זה, עלה עוד פעם, פעם שלישית, פעם השלישית מתי הייתה? מראש חודש אלול, 40 יום קדימה. מה הייתה מטרתם של אותם ב-40 יום שבאו בפעם השלישית? התשובה היא להכין, להגיד לקדוש ברוך הוא תמחה לעם ישראל חטא העגל ותיתן לנו לוחות מחדש. כמה זמן משה רבנו משכנע את הקדוש ברוך הוא? 40 יום. כאשר ביום ה-40 הקדוש ברוך הוא אומר לו, סלחתי כדבריך. יום ה-40 מחודש אלול, איזה יום זה? יום הכיפורים. לכן יום הכיפורים נקבע ליום מחילה, סליחה וכפרה, כיוון שבו הקדוש ברוך הוא מחל על החטא הנורא ביותר שעם ישראל חטאו במשך הדורות, חטא העגל. בו הקדוש ברוך הוא אמר סלחתי כדבריך. ובעצם אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, אם אני מחלתי לעם שלם שעשו את העבירה הכי נוראה, עבודה זרה, ואיפה? למרגלות הר סיני, שהגמרא אומרת, עלובה קלה המזנה בבית חופתה. מה הפירוש? עם ישראל לא תגיד, היה מתן תורה, עברו שנים, ואחרי זה הלכו עבודה זרה. ושם למרגלות הר סיני, איפה שקיבלו את התורה, איפה ששימעו את הקדוש ברוך הוא מדבר, שם היה החטא. מה הסיכוי שהקדוש ברוך הוא ימחל על החטא כזה? מילא היית אומר, בן אדם אחד חטא, תעביר לו. פה מדובר על מה? על ציבור שלם. והקדוש ברוך הוא אחרי 40 יום של תפילות של משה רבנו, סלח. איזה יום? יום הכיפורים.
בא אדם יום הכיפורים, לא משנה מה עשית. להגיע לחטא העגל, הגעת? לא הגעת לחטא העגל. ואם הקדוש ברוך הוא מחל ביום ה-40, אפילו לחטא העגל לעם שלם, אין יהודי שיכול להגיד, עשיתי משהו שהקדוש ברוך הוא לא יוכל ביום. ולכן 40 יום האלה זה 40 יום שאדם צריך לקחת אותם ולהבין שאנחנו נכנסים עכשיו למהלך, לימים בהם משה רבנו הצליח לשכנע את בורא עולם למחול על הדבר הכי נורא שיכול להיות. בכלל, המספר 40 בתורה חוזר על עצמו הרבה פעמים. בכלל זה מחייב מספר 40. אז אמרנו 40 יום משה רבנו, 40 יום שנה אלול, יש לנו 40 שנה במדבר, יש לנו המבול מה 40 יום, יש לנו 40 סיעה במקווה, יש לנו 40 יום שלוקח לבלד מהרגע שהאישה נכנסת להיריון עד שהוא נקרא חי לעניין הפלה. אישה שהפילה לפני 40 יום זה לא נקרא הפלה. מה פירוש? היא לא תמיה. נו, יצא דם לא תמיה. לעומת זאת, אם עברו 41 יום, מה אמרנו אחד? 40 יום. 40 יום קודם יציאת הבלד. המספר 40 חוזר על עצמו הרבה. מה המשותף בין כולם? יש ספר נקרא צטר קטן. זה לא בדיוק ספר. כולכם מכירים ספר נועם אלימלך. אתה רבי אלימלך מג'אנס. הוא בסוף, בסוף הסבר שם, יש קונטרס קטן כזה, נקרא צטל קטן. מה זה אומר צטל קטן? צטל קטן זה אומר פרק קטן. מה כתוב שם? כל מיני עצות שרבי אלימלך מג'אנס מעלה אותם. אחד הדברים שהוא כותב שם, שאם לאדם ישנה איזו מידה מסוימת, איזו תכונה מסוימת שמפריעה לו, הוא רוצה לשנות אותה, ייקח לעצמו 40 יום של עבודה על אותה מידה. למשל, הוא נגוע במידת הכעס, אומר על עצמו, אני לא יודע עכשיו לפתור את כל הכעס שלי בחיים, זה קשה לו. אבל אני יכול להגיד, 40 יום אני נותן עכשיו עבודה. לא יעזור כלום. מה שלא יעשו, אני לא כועס. תשגע אותה, מה שלא תעשה, אני 40 יום לא כועס. אומר לנו המילמך, אם אתה לוקח את ה-40 יום האלה ומצליח לעבוד על מידה מסוימת 40 יום, אתה תראה שאתה צריך לשבור את המידה. מאיפה למד הנועם למלך 40 יום? התשובה שמי שהתבונן, כל פעם שראינו את המספר 40, הייתה המטרה להפוך דבר ממהות מסוימת למהות אחרת. יכול להיות איזשהו מהפך. איך? המבול, כמה זמן לקח הקדוש ברוך הוא לתאר את העולם, מאנשים חוטאים שחומסים וגוזלים להגיע למצב של עולם טהור, 40 יום עברו לארץ. למה? לנקות. אם עם ישראל צריכים לעבור מהלך מהרגע שהם יוצאים ממצרים ולהפוך להיות עם, כמה זמן? 40 שנה. אם עובר מזרע, צריך להפוך להיות אדם חי, כמה זמן לוקח לו? 40 יום. אמרנו המילה ולד, וו, למד, דלת, כמה זה בגימה פריה? 40. למה 40? כי ביום ה-40 הוא נקרא מה? נקרא חי, נקרא ולד. אם, כמה זה אם בגימה פריה? 41. מיום ה-41 נקראת אימא, לפני כן לא נקראת אימא. דהיינו, המספר הזה שנקרא 40, הוא מורה על מה? על מהפך. מי זה ה? יוץ, איך? ביקיבה. 40 שנה. אז 40 שיער של מקווה. מה התפקיד של מקווה? לקחת אדם שנקרא עכשיו תמי, להכניס אותו לתוך מים, ומה לעשות? לחולל אותו מהפך, להפוך אותו מתמי לטהור. אגב, יש חידוש מעניין ברמב״ם. הרמב״ם כותב, מי בדרגה יותר גבוהה? אדם שלא נטמע מעולם, או אדם שנטמע וטבל במקווה? הוא אומר, אדם שנטמע וטבל במקווה בדרגה יותר גבוהה. למה? תראו חשבון של הרמב״ם. אומר הרמב״ם, תשמע, אדם שלא נטמע מעולם, מה ההגדרה שלו מבחינת התורה? לא טמא. האם פעם התורה אמרה על שהוא טהור? היא אף פעם לא אמרה על שהוא טהור. כי התורה לא התייחסה לאדם שהוא לא נטמע. מה התורה אמרה? שאם אדם נטמע והוא טבל במקווה, מה הוא נקרא? טהור. אז בעצם למי התורה קראה טהור? לזה שעבר תהליך של טומאה וטהרה הוא טהור. זה שלא אמר את התהליך הזה, הוא לא טמא, אבל לא אמרנו עליו טהור. מה זה לומד? מה זה לימוד אלינו? מי שאף פעם לא נפל בשום דבר, כבר עבר קשיים בחיים, בסדר, הוא לא אדם רע. אבל זה שעבר קשיים ועבר נפילות ולא הסתדר לו ולא הלך לו ונכשל, ובסוף מה קרה? הוא מתאר. זה אומר הקשיים בכל עולם הוא טהור. מי זה הטהור? זה שהצליח לעבור את הקשיים ולהיות מהם בן אדם. זה העיקרון שנקרא מה? זה 40 יום. מה עושה המקווה? 40 שאה מהפך. אגב, זה יותר מזה. כשיודע, שאה זה מידה שאנחנו משתמשים בה היום. שאה, בזמנם, היא מידה גדולה, ובתוכה יש מידות קטנות. כל שאה יש בה 24 לוג. 24 לוג זה מידה, זה שאה אחת. כמו אז זה חשבון. 40 שאה כפול 24, כמה לוגים יש במקווה? 960. 960.
בוא נחזור רגע לימי אלול. ימי אלול כמה ימים יש לנו? 40 יום. כמה שעות יש בכל יום? 24 כפול 40. 960 גם כן. מה זה אומר? זה אומר בעצם שלימי אלול הם מקווה לא במשמעות של להיכנס למים ולהתאר, אלא במקווה מה שקורה הרמב״ם מימי הדת. הפירוש הוא שעיקר הטהרה של האדם זה לא רק להיכנס למים, זה לעבור תהליך של שינוי נפשי, שהוא משנה משהו באישיות שלו, שמעלה לו איזושהי תכונה מסוימת, שהייתה תכונה רעה, הוא מתקן אותה. זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו 40 יום להפוך למה? לבלד חדש. באת בימי אלול, ראש חודש אלול, יש לך עכשיו את ההזדמנות, נכנסת למקווה. מקווה שחסר בו, יש פה 959 לוגים. מה ההלכה אומרת, מי שטבל בו? נשאר תמי. דהיינו אלול צריך להיות מנוצל 960 שעות. 960 שעות להכין את עצמך לקראת יום הכיפורים, שבו הקדוש ברוך הוא אמר, סלחתי כדבריך. במה הכל תלוי? בך. אגב, יותר מזה, מי שהולך קצת אחורה יותר, יודע שימי אלול, הם לא קיבלו את העוצמה שלהם רק אצל משה רבנו. לפני כן, אנחנו יודעים שראש השנה הוא יום בו נברא האדם הראשון. אומרים בתפילת ראש השנה, היום הרת עולם, יום יעמיד במשפט. מה זה היום הרת עולם? הרת נשון מהיום. דהיינו, מתי נולד האדם הראשון? א' בתשרי. יש הרבה אנשים שעושים יום שקצת ככה יותר קדוש מהרגיל, ביום כ"ה באלול. מה קרה בכ"ה באלול? בריאת העולם. שישה ימים לאחר מכן, א' בתשרי, בריאת האדם הראשון. האדם הראשון נברא ב-א' בתשרי. ברש"י, בתחילת פרשת בראשית, כתוב שכשהקדוש ברוך הוא חשב לברוא את העולם, הוא חשב לברוא את העולם במידת הדין. מה הפירוש? דין זה אומר, מה מגיע לך? תקבל, מה לא מגיע לך? לא תקבל, לטוב ולמוטב. עשית מעשה טוב, מגיע לך השכר, תקבל. לא עשית מעשה טוב, לא מגיע לך השכר, לא תקבל. עשה אדם עבירה, מגיע לו עונש, יקבל. לא עשה אדם עבירה, לא מגיע לו עונש, לא יקבל. וזה דין, יקוב הדין את הר. מה מגיע כן, מה לא מגיע לו. ראה הקדוש ברוך הוא שהעולם לא יכול להתקיים רק בדין. מה עשה? עמד ושיתף עם מידת הדין מידת הרחמים. מה פירוש? הקדוש ברוך הוא הכניס בעולם מידה שנקראת רחמים. מה זה רחמים? רחמים זה אומר תשמע. יכול להיות שעל פי האמת לא מגיע לך. אבל על פי האמת לאמיתה אפשר לרחם עליך. נכון, אתה לא מגיע לך. אולי אתה לא האדם הכי צדיק. אבל רחמים אפשר לרחם עליך אפשר. זה נקרא מידת הרחמים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדים מידת הרחמים למידת הדין. אם לפי זה נלמד. חודש, תשרי, בומה, ראש השנה, בו האדם הראשון נידון, כי הרי באותו יום שהוא נברא ביום השישי לבריאה, בו הוא נברא ובו הוא אכל מעץ הדעת, ולאחר מכן הוא נידון באותו יום, אחרי ראש השנה זה יום של דין. אבל כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא לא התחיל עם דין. מה הוא עשה לפני כן? שיתף מידת הרחמים. מתי הוא שיתף מידת הרחמים? בחודש שלפני תשרי. איזה חודש זה? חודש אלול. חודש אלול אנחנו קוראים לו חודש הרחמים והסליחות. למה הוא חודש הרחמים והסליחות? כי זה החודש שהקדוש ברוך הוא הקדים לבריאת האדם הראשון, נותן לנו בעצם שיהיה לנו כוח של רחמים לפני שמגיעים לדין. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנגיע ליום של דין, מפה לתוך הדין, והנה זה מה שעשית, זה מה שתקבל. לא, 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 לא. יש לך הזדמנות, 30 יום לפני, להכין את עצמך לדין, לבוא ליום ראש השנה כמו שצריך. לבוא ליום ראש השנה נקי. מה צריך לעשות? בספרים כתוב ששמות החודשים, כשאנחנו משתמשים בהם, תשרי, חשוון, כסה וכן הלאה, הם לא שמות בעברית בכלל. בעברית אין שמות כאלה, תשרי, חשוון, לא שמות בעברית. מי שיסתכל בכלל בתנ״ך, יראה שלא מוזכר אפילו שם אחד מהשמות האלה, אז לא. בתנ״ך לפעמים מוזכר שמות אחרים בכלל. יש חודש זיו, חודש בול, חודש חשוון למשל, נקרא בתנ״ך חודש בול. מישהו משתמש בזה היום? לא שידוע לי. אבל החודשים שאנחנו משתמשים בהם, שמות החודשים, הגיעו מאיפה? מבבל. עם ישראל שהיו בתפוסת בבל, שם קיבלו את שמות החודשים. פירוש, כל השמות של החודשים לא שמות בעברית, אלא שמות בשפה המדוברת בבבל. מה השפה המדוברת בבבל? ארמית. ארמית. ארמית זה השפה הקדומה של הבבלים. בעצם המילה אלול היא לא בעברית. במה היא? ארמית. מה זה בארמית מדוברת אלול? אז בוא נפתח את התורה. בתורה יש פרשה שנקראת שלח לך. פרשה הזאת, כמו של רבנו, מצווה 12 אנשים מרגלים, שילכו וירגלו ויתורו את ארץ כנען. שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. יש דבר שנקרא תרגום אונקולוס. מה זה תרגום אונקולוס? זה תרגום שכתב אותו אונקולוס הגר, שהוא תרגום שבעצם מסביר את התורה שכתובה בעברית בארמית. על המילים שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען,
אומר האונקרוס, מה זה ויתורו? ויתור ויעללון. פירוש, במילה, בשפה הארמית, מה הפירוש אלול? לטור, לחפש. חודש אלול, חודש התיירות, במילים אחרות. לא בחוץ לארץ. מה זה חודש אלול, חודש התיירות? על איזה תיירות מדובר? מה הכוונה? מה זה תיירות? אוגוסט וכולם עושים? לא. אלא הפירוש הוא כזה. חודש אלול זה הזמן שכל אדם צריך לטור בעצמו ולחפש את עצמו. מה הכוונה? במשך השנה, לפעמים, אנחנו באנו בראש השנה ביום הכיפורים, הרבה הרבה הבטחות לקדוש ברוך הוא. אומרים ביום שלום, תראה, השנה הזאת לא תהיה כמו השנה שעברה. השנה שעברה אולי קצת טעינו, אולי קצת חטאנו, עכשיו, מה פתאום, השנה הזאת הכל יהיה כמו שצריך, תפילות בזמן, תפילין, השבת תראה אחרת, הכל יהיה מצוין. ככה גם ראש, באמת אמרנו את זה, רק מה הבעיה? במשך השנה עברו דברים, קרו דברים, ולאט לאט איבדנו את עצמנו. חודש אלול אומר, תעשה עצירה. לפני שתגיע לראש השנה, שזה תחילת השנה, מה תעשה? מאזן אישי. תבדוק את עצמך. האם איבדת את עצמך במשך השנה, או שאתה יודע איפה אתה נמצא? ורובנו נגיד שאיבדנו את עצמנו באיזשהו מקום. והזמן הזה זה מה? חודש התיירות. אחרי מי אתה צריך לטור? כל אדם ואדם צריך לטור אחרי עצמו. למצוא איפה האני שלי נעלם במשך השנה. הרי אתם יודעים, תחילת ישרים כתוב, שיצר הרע יש לו עצה קדומה איך להפריע לבני אדם לעבוד השם. הוא אומר דבר פשוט, הוא אומר תשמע, אם בן אדם יושב עם עצמו, חושב, מתבונן בעולם, מסתכל שמיים, מסתכל על הארץ, על העצים, מסתכל על הציפורים, ושנייה אחת אומר על ריבונו של עולם, מה עשית לנו פה בעולם? איזה פלאי השם, איזה פלאי הבריאה. כל דבר, כל פרט, כמה חוכמה. ואם זה בגוף האדם, איך שיום אומר, אני בשרי חזה אלוה. אתה מתחיל להסתכל על הגוף שלו, איך עובדות העיניים שלו. העיניים, מסתכל, אתה רוצה להסתכל על משהו מקרוב, מסתכל מקרוב. מסתכל מרחוק, מסתכל מרחוק. זום אין, זום אאוט. עזוב, נכנסת לתוך חדר מואר, מה קורה לראשונים? מתכווצים. נכנסת לתוך חדר שהוא מה, שהוא חשוך, הראשונים שלך מתרחבים. מה זה, איפה הטכנולוגיה הזאת? מי לימד את העין שכשיש אור, יש חיישן, חיישן תאורה. עכשיו יש אור, תקבצי את הישונים, שלא יישרפו הישונים. יש חושך, תרחיבי את הישונים שתוכלי לראות משהו. עובד אוטומט, אף אחד לא לימד אותך, נולדת, הכל עובד, רק העין. ועוד כמה חוכמות יש. כל הגוף שלנו מלא חוכמה על חוכמה. אומרים שהחפציים היה אומר, זה רגיל לומר שאם אדם היה יודע כמה ניסים קוראים לו ברוף, בשעה שהוא מתפנה חוץ מהכבוד, הוא היה מסיים להתפנות יוצא בית הכיסא, מרים טלפון לאמא שלו, אמא שלו אומר לאמא שלו, תקשיבי, הכל בסדר, עברתי בהצלחה, הכל הסתדר, הכל עבר כמו שצריך. למה? ניסי ניסים, מה הגוף עובר? הגוף צריך לדעת מה פסולת, מה אוכל. זה להוציא, זה להשאיר, זה לפרק, זה לא לפרק. הכל במידה במשקל ובמשורה. כמה נפלות השם? רק מה? כמה באמת יוצא לנו לחשוב על זה? מעט מאוד. אבל למה? אנחנו רואים את הגוף שלנו כל הזמן. אנחנו מברכים אשר יצר כל יום. האם אנחנו זוכרים את זה? לא. למה? אומר מסיעת ישרים, ליצר הרע יש תרגיל אחד, שהתרגיל הזה הוא תרגיל ישן, אבל ישן וטוב לצער לנו. מה התרגיל הזה? הוא אומר, תשמע, כשפרעה, שהוא הסמל של היצר הרע, הוא ניסה להילחם בעם ישראל. תשמע, עם ישראל נמצאים בסוף. עבדים. כמה זמן נצליח להשאיר אותם עבדים? הרי יהודי בטבעו הוא לא אדם שיכול להיות עבד. כל מקום בעולם תשים יהודי, מה קורה? איכשהו, הוא מוצא להיות בעל הבית. איכשהו, הוא מוצא זה. וגם זה בדברים הלא, במאפיות הם נמצאים, לא רק במאפיות. גם במאפיות הם נמצאים, נמצאים פה, נמצאים שם, בנדלן, וזה, פתאום יהודים, שחקנים בהוליווד, פתאום אחד, שמע, זה בכלל יהודי. מה היהודי עושה שם? יהודי. העיקרון הוא יהודי בבוטל. אומר פרעה, מה אני אעשה כדי לשמר אותם עבדים? הרי ביום שהם יעצרו ויחשבו, רגע, מה קורה פה? בוא נהפוך את המדינה. הוא לא פה, הוא ככה הקובץ של אנשים. הוא כמות, אנחנו כוח, בוא נהפוך את המדינה, יותר מזה. רגע, שכחנו, יש לנו בורא עולם. איפה מה שאברהם, יצחק ויעקב הנחילו, יעקב עוד היה במצרים. מה שכחנו הכל? בוא נעשה תפילות, נעשה סליחות, בוא נתפלל. מה עושה פרעה? אומר פרעה, רגע, כדי שלא יבוא עם ישראל ויתעוררו, ואם הם יתעוררו, אני אחטוף כזאת מכה שאני לא יודע איך לקום ממנה, מה אני אעשה? תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, ואל ישעו בדברי שקר. במילים אחרות, אומר פרעה, מה אני אעשה? יכביד את העבודה מאוד מאוד על היהודים, למה? כדי שלא יהיה להם זמן לחשוב. כי יהודי מתי הוא נושר?
מתי יהודי יכול לצאת מכל הצרות שלו? כשהוא עוצר לחשוב. מה אומר פרעה? אני הכל אתן להם. מה אני לא אתן להם? זמן לעצור לחשוב זה לא יהיה לו. נארגן לו, שיהיה לו כל הזמן עבודה. כל הזמן עיסוקים. העיקר שמה? לא יהיה לו את השנייה ביום שהוא עוצר. ולא נעצור רגע, ריבונו של עולם, מה הולך איתי? מה אני עושה כל יום? מה אני חי? איך עבר לי היום? איך עברה לי שנה? איך עברו לי 30 שנה? עברו לי 50 שנה? תעצור רגע, תחשוב. יצא הרב יצא. הוא יעסיק אותך בבית, במשכנתא, בפרנסה, בפיתוח לאומי, במס הכנסה, ויבוא אליך פה, ושמה, וטכנולוגיה, ותראה כזה דבר, ותיסע לחוץ לארץ, ותבוא לפה, ותשקיע שם, וכל מלא אותך, העיקר לא יהיה לך את הרגע אחד ביום הזה שאתה אומר, תעצור, ותחשוב. ואם כבר עלה רוחך איזה רוח טהרה לעצור לחשוב, אתה כל כך חייב שאתה נרדם. הוא לא ייתן לך. למה? אומר, אני יש לי עצה. יהודי כשחושב, ומה קורה? הוא ישר נתבק בבורא עולם. אני לא אתן לו את הזמן לחשוב. נעסיק אותו כל הזמן. גם בדברים טובים זה יכול להיות. אבל כשאין לך זמן לחשוב, אתה בהפסדים. קח לעצמך כל עסק בעולם. עסק שאין לו זמן לעשות מאזן עם עצמו. מה ההוצאות? מה ההכנסות? מה גרם לו לעלייה? למגמה של עלייה, מה גרם לו למגמה של ירידה? זה עסק שיפול בסוף. עסק שיצליח תמיד צריך להיות במה? חשיבה. איך אני מגדיל הכנסות, איך אני מקטין את ההוצאות. אם אתה לא חושב, לא עושה מאזן, ספירת תנאי, מה קורה איתך? אתה תיפול. באדם זה עובד באותה צורה בדיוק. אם אתה לא חושב על עצמך, איפה ההכנסות של המצוות שלי? איפה ההוצאות של העבירות שלי? איך אני מקטין את ההוצאות של העבירות? איך אני מגדיל את ההכנסות של המצוות? מה יקרה לאט לאט, העסק הזה ילך לטמיון. אומר יצר הרע, אני אתן לך בראש השנה יום כיפורים להבטיח את כל ההבטחות בעולם. אבל מה יקרה? יגיע הזמן במשך השנה, אני כבר אסדר לך אחלה עבודה, אחלה עיסוקים, שלא יהיה לך זמן עכשיו. ואם אתה לא חושב, אתה כבר בידיים שלי. תן לך להתעסק כל הזמן. ואתה יכול גם להתפלל. ואתה יכול גם לשמור שבת. אבל אתה לא חושב. אתה כבר נהיה רובוט. ברגע שהקדוש ברוך הוא נותן לעץ הרע ויש לו את הרשות הזאת, יש לך רשות מה? לנסות להפיל אותו. והיתר מצליח לחטוף לך את הרגע הזה ביום שאתה עוצר לחשוב, נפלת את הבעלים שלו. אין להם אותך. מה עושה חודש אלול? אומר לך, רגע, חודש התיירות. מה עשה יתר? הוא גנב לך את העני שלך. מה זה נקרא לגנוב את העני שלך? רבותיי, כששואלים בעברית, להבין איזה מילה מסוימת, מה עושים? הולכים לשורש. מה השורש של המילה אני? שורש של המילה אני, א' נון, י' זה שייכות, שלי. אני זה אומר האן שלי. מה זה אן בעברית? לא אן, מה זה אן? אן זה איפה. מה זה אני במילים אחרות? האיפה שלי. מה פירוש? אתה שואל בן אדם, מי אני? מה, איך אתה מגדיר מה אתה? התשובה, לאיפה אתה חותר? איך תגדיר את הבן אדם מה הוא באמת? מה השאיפות שלו בחיים? איך אנחנו אומרים לפיית שכית? מה אנחנו? תשובה, מה חיים? שמה אתה חי? כשאדם יודע להגדיר על עצמו בשביל מה הוא חי, הוא בעצם מה להגדיר את האישיות שלו. אדם שאומר לך, תשמע, אני עכשיו רוצה להיות רופא. אתה אומר, מה הוא רופא? עוד אין לו רופא בפועל, בסדר, הוא לומד, הוא הולך להיות רופא. בשביל זה הוא בא. אדם שאומר לך, תשמע, אני הולך בכלל להשקיע בעסקים בנדל"ן, אז הוא איש עסקים, נדל"ניסט. מה אנחנו, מה חיים? אני זה אומר, מה האן שלי? מה עושה את הערה? משכיח אותנו במשך השנה שבכלל צריך לחשוב לאיפה הולכים. העיקר תלך. זה מפתיע, אדם יכול ללכת בעולם הזה שנים על גבי שנים והוא לא חושב בכלל מה על איזה דסטינשן שלו, לאיפה הוא הולך להגיע. מה היעד הסופי שלו? לאיפה, מה אתה רוצה להגיע? מה אתה רוצה להשיג? והרגע שהיתר רע גונב את זה, נפילה. חודש שלו אומר לך, תעצור הכל, יש ראש השנה משפט. אתה חייב לבוא עם תשובות. מה הקדוש ברוך הוא שואל אותך? חביבי, אתה רוצה עוד שנה חיים? אתה רוצה שנה של חיים? דנים את הבן אדם בראש השנה, יתנו לו חיים, לא יתנו לו חיים. דנים את הבן אדם בראש השנה, יתנו לו בריאות, לא יתנו לו בריאות. יתנו לו פרנסה, לא יתנו לו פרנסה. שואל הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אצלי, הכל כולל. אם אתה עובד אצלי, הכל מסודר. אבל בתנאי, שמה? בתנאי שתגיד שאתה עובד אצלי. שמי אתה חי? יודעים, יש, למשל, רבי ישראל מסלנט אומר, שיש אנשים, אולי זה מוכר לחלק מאיתנו, שעובדים משרד התיירות. מה העבודה שלהם? לדרג מלונות. מכירים את העבודה? לא. הוא מדרג, המוכר, לדרג מלונות.
איך מדרגים מלבנון? הוא מגיע לשם, הוא מגיע לשם, ומזמין חדר. מזמין חדר כאדם רגיל בשוק, מזמין חדר. עולה, נמצא שם יומיים, שלושה, אוכל, הולך לבר מזמין, פותח את פתיחת האחד לך לעשות, שפותחים את המקרר בחדר. שם, אתם יודעים איך זה עובד שם, ושם כל המחירים אותו דבר כמו בחוץ, רק מוסיפים אפס. הוא פותח שם, פתיחת האחד, פעמיים חי, פעמיים חי, פעמיים מת, לא משנה מה. בסוף מה הוא קונה, לוקח, תורם מהכל. בסוף מה קורה? מגיע הרגע לחשבון, הוא מוציא תעודה. מה התעודה? לא רק שאני לא הולך לשלם לך על מה שעשיתי פה, אני גם הולך לדרג אותך. מה לדרג אותך? לדרג אותך עם את הארבע כוכבים, חמש, אתם יודעים איך הם מדרגים. כשאתה רואה את החשבון, כמה כוכבים אתה רואה, איזה מספר הכוכבים של המלון. עכשיו מה? יום אחד, אומר לי סמי סלן, היה אחד כזה שהוא מדרג את הכוכבים, הגיע לשם ורואים אותו יושב שם, אוכל ושותה והכל. ראה אדם אחר, שהוא אוכל ושותה, מציג איזה משהו, הולך. אמר, אולי יופי, איזה מלון, מצוין. בא, שמה, בא, אומר, תשמע, תביא לי יין כזה, תביא לי לאכול כזה, תביא לי פה, תביא לי שם, בקיצור אסף. בסוף שמה הגיע החשבון, הוציא תעודת זהות שלו, תעודת זהות ככה. יפה מאוד, אני רואה, מה, תוציא את הכסף, אני לא רואה את הכסף. מה זה הפלאות האלה? עכשיו היה פה בן אדם, הראה לך כרטיס, ושתנת אותו בכלום, למה אותי לא? אני יקר, שבדל גדול. הוא, מה העבודה שלו? זה העבודה שלו. הוא צריך לדרג מלונות, זה השליחות שלו. הוא נהנה בדרך? בסדר, זה כבר כלול בתוך העבודה. אתה, למה באת לפה? בשביל ליהנות. באת בשביל ליהנות, תשלם חביבי. אומר רבי ישראל מסנת, יש שני אנשים שחיים בעולם. שניהם נהנים. זה יש לו בית, זה יש לו בית. יש לו משפחה, יש לו משפחה. זה בריא, זה בריא. הכל בסדר. רק מה? אחד, כשהוא חי פה בעולם הזה, אז מה הוא צריך לשלם על מה שהוא חי פה? למה? כי הוא חי בשביל עצמו. והשני אומר בו בעולם, רגע, כל מה שהוא חי ונהנה בעולם הזה, זה הכל כלול עליי. למה? הוא בשליחות. נכון שהוא נהנה על הדרך, יש לו הכל. הוא שמח ומאושר ונהנה, אבל כשאני שואל אותו בראש השנה בשביל מה אתה חי, התשובה שלו, ריבונו של עולם, זוכרנו לחיים, למה? למענך אלוהים חיים. למה אנחנו רוצים לחיות? ריבונו של עולם, אנחנו פה בשבילך. אנחנו לא סתם חיים פה, סתם מחפשים נהנות. נהנים על הדרך, רוצים נהנות. אבל מה? יש לנו חיים בשבילך, ריבונו של עולם. תפילה, תפילים, שבת, בברכה. אנחנו לא סתם אוכלים. לפני שאנחנו אוכלים, אומרים ריבונו של עולם, זוכרים אותך בכוס של מים. ריבונו של עולם שהכל נהיה בדברו. יצא לי עומד הכיסא. ריבונו של עולם אשר יצא את האדם בחוכמה, ברבו לקווים לקווים. אנחנו לא חיים סתם, חיים בשליחות. אתה חי בשליחות? לא איבדת את האני שלך, אתה זוכר? אם אתה זוכר מאיפה באת, לאן אתה הולך? אם אתה זוכר שאתה חי בשבילי, אומר ריבונו של עולם, אל תדאג. כל מה שיש, הכל כלול. מה אתה רוצה? אתה רוצה פרנסה? יהיה פרנסה. אתה רוצה בית? יהיה לך בית. אתה רוצה שיהיה לך בריאות? יהיה בריא. אתה רוצה שיהיה לך ילדים? יהיה לך ילדים. מה אתה צריך יהיה לך? למה? אתה לא פה בשביל עצמך, אתה פה בשבילי. זה המטרה להגיע בראש השנה, להגיע בסוף שמה? שעשינו חשבון נפש באלול, תרנו אחר עצמנו ומצאנו. מה מצאנו? מצאנו שעיקר החיות של יהודי לזכור. אנחנו באנו מה? באנו מריבונו של עולם, בשבילו אנחנו חיים. כל רגע ורגע שיהודי נמצא פה, יש לו את האפשרות, כדי שם שמיים. זו אפשרות להיות דבוק בהשם יתברך. ואז, מי שמבין את זה, גם העבירות שלו יתקבל. איך מחפרים עוונות ביום הכיפורים? מה הדבר הזה? אדם מגיע ביום הכיפורים, הוא בכלל עושה הצגה. איך הוא מגיע? לבוש לבן. למה? רבותינו פוסקים, שם המדרש, להידמות למה? למלאכי השרת. וואלה יופי. בא בן אדם, לובש לבן, מרגיש מלאך השרת, אומר ריבונו של עולם, כל העבירות שלי, תמחו... מה, איך זה עובד? ספרים שפעם היה איזה גוי, אחד נוצרי, הגיע לכומר, אתם יודעים איך זה עובד שם? אהבתי להתפעדות. שם הם מגיעים לכומר, שהם שם כזה, מזמינים כזה, ואז אומר לו פאדר, אבי, אומר לו, אני חטאתי, הביתי, צריך לספר לו, בינתיים הכומר נרדם, לא משנה. ספר לו, עשיתי ככה, עשיתי ככה, עשיתי ככה, בסוף הכומר אומר לו בחוץ, אבל יש להם חוכמה, איך הם מרוויחים כסף. אז הוא, יש לו שמה רשימה שכל העבירה כמה עולה. כל העבירה כמה עולה. בא אליו פעם אחת, זה מפיונר. מפיונר מגיע לשם, אמרתי, שמע, אדוני היקר, אני במשך החיים שלי, גנבתי, ורצחתי, וקימבנתי, ועשיתי, ויש לי הרבה.
אומר לו מקום, אין בעיה, אין שום בעיה. תגיד לי כמה פעמים רצפת, נכפיל את הכול הזה, נסדר את זה, נעשה לך ביחד, נקראת החגים, איזה קבל שקטה במחיר, נוריד לך את המע"מ, תיתן בשחור, אל תדאג, נסדר את העניינים, אנחנו נותנים לך חצי מיליון דולר, אתה מסודר. אומר לו, תשמע, אין לי בעיה, חצי מיליון דולר בשביל זה כמו שלי. אבל דבר אחד, תשמע, אני אין לי זמן, אתה יודע, אני איש עסקים, עוד עסקים אצלנו בורחים כל הזמן, אני אין לי זמן לבוא כזה. תשמע, אני חייתי כבר 30 שנה, אני מתכנן לחיות עד גיל 120, חצי מיליון דולר, זה 30 שנה שחייתי, אני עושה לפחות 1.5 מיליון, קח קדימה, ויזה שיהיה, על העבירות שיהיה גם, נעתיד. תן לי ויזה על העבירות שיהיה, וזה, אומר לו, אין בעיה, מה הבעיה? מיליון וחצי, כל יום בינתיים חושב, ואני לא צריך לקנות. אבל מה יכול להיות? טוב, אמרו, תביא 2 מיליון דולר, סוגרים לך את התיק. מצוין. הכל לוקח כסף, תם אותו במזוודה, הולך, טס ושמח, צועל בו. פתאום מה קורה? מרגיש יד על הגב שלו, על החיית פליטה, מסתכל אחורה, רואה בן אדם רעול פנים, עם אקדח, עם איזה מאני. הוא אומר, מה אתה עושה? אתה גונב כומר, לא יהיה לך עולם הבא, לא יהיה לך זה. מוריד את המסכה, מי נמצא? אותו אחד שהיה שם פחום, הוא אומר, תגיד, אתה משוגע? עכשיו עשית תשובה. הוא אומר, אל תדאג, יש לי הבטחה מכומר, כל העבירות שאני אעשה, הכל בחולי. אני מסוגל, הכל טוב. אז עבודה בעיניים הזאת. מה עושים יום הכיפורים? דבר בלבן, נגמר הסיפור? נכון, אנחנו צמים, ואנחנו מתפללים, אבל מה העיקרון של התחפושת הזאת של מלאכי השרת? מה העיקרון הזה? אז תראו דבר. יש. כתוב שכשיצחק אבינו קרא ליעקב לברך אותו. יותר נכון קרא לעשו. ויעקב עשה את העבודה כמו שצריך, התחפש, והגיע לפני יצחק אבינו. איך הוא מגיע? לפני יצחק. הוא מגיע לפני יצחק, ויש לו שם מה? הוא שעיר בידיים, הכל מסודר. ואז כתוב, שאומר לו יצחק אבינו, גשנה והמושכה בני. אתה זה בני עשו, אם לא, בוא נרגיש אותך. ואז מה קורה? הוא מגיע אליו. יעקב, ויצחק אבינו מרגיש אותו, ואז מה הוא אומר? זה פסוק הידוע. כל כל יעקב, וידיים את עשו. אבל לא רק זה, שם כתוב בפסוק, וירח את ריח בגדיו, ויברכהו. ויאמר, ראה ריח בני, ריח שדה אשר בירכו השם. מצוין. מה הוא אומר שם? וירח את ריח בגדיו, ויברכהו. יצחק אבינו מריח את הריח של הבגדים של יעקב אבינו. להזכיר הבגדים שלו מאיפה הוא לקח אותם. זה מיידי מעשו. נכון? עשו הכי נותן הכל, זה בנים של עשו. הוא לובד בנים של עשו, מריח אותם, יצחק אבינו, וירח את ריח בגדיו ויברכהו. ויאמר, ראה ריח בני, ריח שדה אשר בירכו השם. אני שואל שאלה, את מי הוא ריח? את הבגדים או את הבן שלו? סתירה בפסוק. בהתחלה כתוב וירח את ריח בגדיו ויברכהו. חלק כתוב ויאמר, ראה ריח בני, כריח שדה. מאיפה הריח הטוב של ריח יצחק? מהבגדים או מהבן שלו שנמצא מתחת לבן? התשובה היא כזאת. המדרש אומר דבר מאוד מעניין. מהמדרש, והיה את ריח בגדיו, התקריא בגדיו אלא בוגדיו. מה הפירוש? יצחק בשעה שהגיע אליו יעקב לרוש בגדי עשו, ראה ברוח קודשו את האנשים הבוגדים שהלכים לצאת מימים יעקב. באותו רגע שהוא נמצא לפני יעקב, יעקב נמצא איתו עם בגדים של עשו, הוא מריח מה? מה הוא מריח? הוא מריח את הריח של אותם אנשים. שיצאו מחלציו של יעקב אבינו, והם לא היו האנשים הכי טובים. כי על מילה בגד שורשה בבגידה. כי מאיפה הגיע הבגד הראשון בעולם? אדם הראשון קיבל את הבגד שלו, למה? כי הוא בגד בבורא עולם. לכן בגד לשון בגידה. למה בגד לשון בגידה? כי הבגד הראשון שהיה בעולם הוא נוצר בגלל בגידה שהייתה. שהאדם הראשון בגד בציבורו של הקדוש ברוך הוא. לכן כל בגד נקרא בוגד. למה הוא נקרא בוגד? כי כשאתה רואה אדם ודן אותו לפי הלבוש שלו, זו הבגידה הכי גדולה שיכולה להיות. כי הרבה פעמים בן אדם לבוש בצורה אחת, זה משהו אחר. יכול בן אדם לראות מישהו בחוץ, לבוש בגדים פשוטים, ויגיד, שמע, זה עמך. הוא בכלל לא יודע שהיהודי הזה צדיק, יראה שמיים, שדבק בהשם. פעם אחרת יכול להיות רב, גבוה גדול כזה, זקן ארוך, קרס טובה כמו שצריך. הרי איך כתוב שבלי הזקן והקרס זה לא הולך. זה צריך להיות כמו שצריך. הוא לבוש, קח חליפה ארוכה, מרשימה, מניבה. ועכשיו אתה רואה אנשים נשקים לו את היד. אתה יכול לא יודע, יכול להיות שהרב הזה בכלל, איזה רב, איזה שטויות, זה הכל מעטה חיצוני. אולי בפנים בכלל, הוא כולו כלום. זה אומרים רבותינו, בגד זה בגידה. למה? כשאתה דן בן אדם לפי הלבוש שלו, ולא מכיר את הפנימיות שלו, ישר בגדת. יכול להיות שחשבת שהוא רע והוא טוב, יכול להיות שחשבת שהוא טוב והוא רע. הבגד בוגד באדם. אומרים רבותינו, והיה רק בגדיו, אל תקריא בגדיו אלא בוגדיו. שיעקב אבינו כאשר הגיע לפני יצחק, יצחק ראה את האנשים שיצאו בוגדים יעקב.
מי הם? אומרת המדרש, אחד מהדוגמאות, אדם שקראו לו יוסף משיטה. מה היה עם יוסף משיטה? הוא היה יהודי מומר בזמן הרומאים שהחריבו בית המקדש. כשהרומאים החריבו בית המקדש, רצו להוציא את המנורה. עכשיו שקשקו, מי הוציא את המנורה בבית המקדש? זה כלי שהיו עובדים בו את הקדוש ברוך הוא. הרומאים ידעו טוב מאוד מאוד לבית המקדש, פחדו. מה עשו? אמרו ליוסף משיטה, תשמע, אתה יהודי, אתה יש לך יותר כוח מאיתנו. כנס את זה לבפנים, הכלי הראשון שתרצה להוציא שם, מה שאתה מוציא ראשון שלך. כל השאר שלנו. עכשיו, כל שם מזהב טהור, זה יקר. אז הוא מה עשה? הוא יהודי, יודע ביזנס. איפה הולך דבר ראשון? מנורה. למה מנורה? כולה משחת טהור, הכל... הלך ישר מוציא את המנורה. איך הרומאים ראו את זה? כל זהב, כל זה, איזה יופי, איזה אומנות. אמרו לו, תשמע, זה לא היה בכלל העסקה. אמרו לו, מה? אמרתי מה הדבר הראשון? אמרו לו, תשמע, קראת האותיות הקטנות, זה לא ככה, כלי כזה, לא שייך, לא דיברנו, לא עשינו. אמרו לו, אז מה עכשיו? אמרו לו, תיכנס שוב, תוציא כלי אחר, עכשיו הכלי שלך. אמרו לו, אני לא נכנס. אמרו לו, תשמע, זה לא שאתה נכנס, או שהורגים אותך. אמרו לו, או שאתה נכנס לאותיות כלי, או שסורקים בזרחה במזריקות של ברזל. מה ענה להם היהודי הזה? אומרים רבותינו, אמר להם, די לי שהכעסתי לבורי פעם אחת. במילים אחרות, תהרגו אותי. רגע, מה תהרגו אותי? לפני רגע נכנסת לבית המקדש, הוצאת מנורה. מה קרה? ברגע הזה שהרומאים בגדו בו, ואמרו לו לא, תעציר עוד פעם, פתאום מה קרה? התעורר לו הניצוץ היהודי. מה אמר? אני מוכן לעמוד על קידוש השם. תהרגו אותי. מה אתה רואה? תוציא. לא יודע, נורא, רק משהו אחר. תחיה, לא. ראיתי פתאום שקל מול העיניים שלי, תורא על ניצוץ היהודי, תהרגו אותי, לא נכנס. למה? די לי, שהכנתי לבורי פעם אחת. אומר רבותינו, יצחק אבינו כשראה את יעקב לרוש בגדי עשיו, הריח את ריח בגדיו, אל תקריא בגדיו אל הבוגדם, את מי הוא הריח? את אותו יוסף משיטה שהוא בוגד בעם ישראל. הנה, המומה, הוא הוציא את המנורה, אבל תראה שגם הוא, כמה קדושה הייתה בו. כשהגיע הרגע האמיתי, הוא מסע לו שואל קידוש השם. אומר רבותינו, ככה זה כל יהודי. היהודי, מצד שורשו, הוא קדוש. גם כשהוא לבוש בגדי עשיו, הכל זה רק מה? זה רק בגדים חיצוניים. באמת הוא עצמו, יש לו ריח טוב. אבל היה אחרי ריח בגדול, לא כתוב יש ריח טוב, זה ריח של עשיו. אבל ברכהו, למה? כי אמר, אפילו שהבגדים הצריכים של עשיו, ריח בני, זה שמסתתר מתחת לבגדים, הוא כריח שדה של ברוך השם. ליהודי שנמצא מתחת לכל המעטה הזה של העבירות, והחיצוניות, והחומריות, יש כאלה. אבל תדע לך שכל זה רק מה? זה רק עטיפה. בפנים יש לך סוכריה. יש לך יהלום. אומר יצחק, גם בבוגדים הכי גדולים של עם ישראל, גם הם בשורש שלהם, יהודים קדושים. אני רבותינו, בא בן אדם בחודש תשרי, יום הכיפורים, הוא לובש בגדי לבן, נדמה למלאכי השרת. מה זו ההצגה הזאת? תשובה, זו לא הצגה. כל השנה שאנחנו לא לבושים ככה זה הצגה. כל השנה שאנחנו מתעסקים בשטויות ובעבלים זו הצגה. יהודי באמת הוא מלאך. אבל מה הוא אומר בסנהדרין? צדיקים גדולים יותר מלאכי השרת. יהודי בפוטנציאל, כל יהודי, בפוטנציאל של אם דבוק בהשם יתברך, הוא יותר גדול ממלאך. כשאתה ביום הכיפורים לובש בגדי מלאך, אתה לא עושה הצגה, אתה פושט את בגדי עשיו, שהם ההצגה הכי גדולה, כי זה לא מתאים ליהודי, ומגיע הרגע של יום הכיפורים שאתה נזכר, רגע, זה לא אני מה שהייתי במשך השנה. האני האמיתי זה עכשיו, אני של יום הכיפורים. זה אני של התפילה, אני של הדבקות בהשם. תסיים, הפעם הגלינסקי סיפר, שכשהוא היה נתפסו במלחמת העולם השנייה, אז הוא אומר שנתפסו שם בליטה, בליטה שם היו קצינים וכל מיני ראש הממשלה, והרבה אנשים חשובים נתפסו שם ביחד איתם. הוא אומר שהם נתפסו שם, שמו אותם לישון בדרגשים כאלה. והם היה להם כלל, מה הכלל השם היה? שככל שאדם היה יותר מכובד במעמד הקודם שלו, נתנו עבודות יותר בזויות. הוא אומר, לקחו את ראשי הממשלה שם של ליטה, ראשי הצבא את כולם, לקחו אותם לתפקידים הכי בזויים. זאת אומרת שהשר הצבא, הליטאי, הוא היה איתו ביחד, שם דרגה של יעקב. הוא אומר, הם נתנו להם מה לעשות, נתנו לו לנקות את בית הכיסא. לא צריך לתאר לכם איזה ביזיון זה, מאדם שהוא רמטכ"ל, בליטא, להגיע למצב של מה שהוא מנקה את בית הכיסא. אז הוא אומר, שיום אחד, הוא קם מוקדם בבוקר, אבגניסטים זה פרקנתי מוקדם בבוקר, ואני רואה את אותו גוי הזה, הליטאי, הרמטכ"ל, שהוא קם בבוקר מוקדם לפני כולם, מסתכל ימין, מסתכל שמאל, רואה שאף אחד לא רואה אותו, פושט בידי האסיר שלו, הוציא מהשק איזה בגדים אחרים, לובש אותם, איזה בגדים, בגדים שלו בתור המטכ"ל, לובש אותם, הוא עושה תנועות, עושה פסויה, עמוד נוער, עמוד פה, עושה את כל התנועות, עכשיו אף אחד לא רואה. הוא משתגע לגמרי, מה קורה לו?
עושה את כל התנועות וזה, מסיים את הטקס, מקפל את הבנים חזרה, שם את הבנים חזרה, כניס אותם לטף, סג, מסיים את הסיפור. אמר, טוב, אולי בעיניו פעם אחת. אומר, בוקר, בוקר, הקמתי אחרי זה, הוא קם כל בוקר, עושה את המהלך הזה. יום אחד, אומר, הסתכלתי אליו, אמרתי, תקשיב, תשמע, עכשיו יש לך שאלה. אתה היית פעם במטכ"ל, באת לפה, מה עשית את זה ליד כל בוקר?